שלום לכם. הוזמנתם לניתוח במחלקת אף אוזן גרון במרכז הרפואי שיבא. ביום ובשעה שנקבעו לכם, הגיעו למחלקה שבבניין אף אוזן גרון, הסמוך לבניין היולדות. הביאו איתכם את כל הבדיקות והצילומים שהתבקשתם להביא, והגישו אותם במזכירות. כשיגיע תורכם, תפגשו את רופא המחלקה, הוא יראה את הבדיקות שלכם, ישאל על מצבכם הרפואי ויבדוק אתכם. כמו כן, יסביר לכם הרופא את מהלך הניתוח, כיצד להתכונן אליו, מהן התוצאות הרצויות ומהם הסיבוכים האפשריים. במעמד זה, תחתמו על טופס הסכמה לניתוח. אם הניתוח מתבצע בהרדמה כללית, ייתכן שתיקבע לכם גם פגישה או שיחה עם הרופא המרדים. זה הזמן לשאול כל שאלה שיש לכם. חשוב לזכור, כחמישה ימים לפני הניתוח, יש להפסיק וליטול מדללי דם כגון אספירין או אליקוויס. יש לעשות זאת באישור הרופא המטפל שלכם ובהתאם להנחיות הרופא המנתח והרופא המרדים. את התרופות הקבועות שלכם יש להמשיך וליטול, כולל ביום הניתוח. מטופלות ומטופלים יקרים, אם הניתוח מתבצע בהרדמה כללית, עליכם להגיע לבניין אף אוזן גרון ביום ובשעה שנקבעו לכם, ולהתייצב במשרד הקבלה שבמרפאות. אם הניתוח מתבצע בהרדמה מקומית, עליכם להתייצב במחלקה לניתוחי יום שבבניין האשפוז הראשי. ליום הניתוח יש להצטייד בטופס 17, בבדיקות שנתבקשתם לבצע ובדיסקים של ההדמיות. כמו כן, עליכם להביא איתכם ציוד אישי הכולל כלי רחצה, נעלי בית, ספר, מטען או כל דבר שיסייע לכם להרגיש נוח בזמן שהותכם במחלקה. עליכם להסיר לק, עדשות מגע וכל תותב אם יש לכם, שיניים או פרוטזה. יש להסיר גם תכשיטים ודברי ערך. צוות המחלקה אינו אחראי לחפצים האישיים. לקראת הניתוח, עליכם להיות 8 שעות בצום מלא ומוחלט, ללא שתייה ובלי ללעוס מסטיק. אפשר לשתות מים בלבד עד שעתיים לפני הניתוח. את התרופות הקבועות שלכם אפשר לשתות עם מעט מים, פרט לתרופות שנאסרו על ידי הרופא או המרדים. כשתגיע שעת הניתוח שלכם, ילווה אתכם סניטר לחדר הניתוח. בן משפחה יוכל להתלוות עליכם עד הכניסה לחדר הניתוח. בזמן הניתוח יוכל בן המשפחה להתעדכן במצבכם בחדר ההמתנה. בסיום הניתוח תועברו לחדר ההתאוששות והרופא יצא לשוחח עם המלווים. לאחר שהייה קצרה בהתאוששות, תוחזרו למחלקה. הצוות הסיעודי והרפואי יקבל אתכם, יבדוק אתכם ויחבר אתכם לעירוי נוזלים עד לרגע שתוכלו לשתות בעצמכם. אם תחושו כאב, תוכלו לקבל משככי כאבים. לאחר ניתוחי אוזניים, אין מניעה לשכב על האוזן המנותחת. לרוב, השחרור הוא יממה לאחר הניתוח. אם נשאר נקז, כמו בניתוחי צוואר למשל, יהיה השחרור כיממה לאחר הוצאת הנקז. לאחר שרופא המחלקה יבדוק אתכם, תיתן לכם האחות את מכתב השחרור ותדריך אתכם לגבי הצפוי בהמשך ההחלמה וכיצד לנהוג בבית. במועד השחרור תקבלו תאריך לביקורת. מטופלים ומטופלות, לאחר הניתוח ייתכן שתחושו כאב שסיעו בימים השלישי והרביעי לאחר הניתוח. זהו תהליך טבעי. לאחר מכן יפחת הכאב בהדרגה. אפשר לטפל בכאב בעזרת משככי כאבים כפי שאתם רגילים. בימים הראשונים צפויה הפרשה דמית מועטה מאזור הניתוח. בכל אחד מהמצבים הבאים, עליכם לפנות לחדר המיון. חום מעל 38 מעלות, הפרשה מוגלתית או בעלת ריח רע מאזור הניתוח, דימום ניכר, כאב גובר, או הפרעה נוירולוגית חדשה. צוות המחלקה מאחל לכם בהצלחה ורפואה שלמה.